דאבל בייספס מלפנים, דאבל בייספס מלפנים. עמדו עם הצד על השופטים, חזה. מהצד, חזה, מהצד. טרייסקס מהצד, ליישר את הזרוע. טרייסקס מהצד. עמדו עם הגב על השופטים, משולש מאחור. דאבל בייספס מאחור, דאבל בייספס מאחור. שוב, פנים אל השופטים, שרבט כרך, ארבע נשים, וואדרסקס. להדגיש את הבטן, ופוזה האחרונה, פול מסל, מוסט מסקולר. מתחרה מספר 114 יכול להישאר על הבמה, אנחנו עוברים לרוטינה.